Edited by X Yoon One. שיאפל. תעני שיאפל. שושי, שלום. כן, אני מתנצלת שלא הגעתי, אני פשוט, איך לומר, התפצלתי לשניים. אתם פותחים עוד יום רעיונות? עוד שעתיים, אני ממש לא בטוחה. בטח שכן, אנחנו נגיע בזמן. להיט, גברת אפל. קדימה בואי, קדימה. רמזי, למה אמרת לה את זה? כי אנחנו הולכים להגיע בזמן. לא, באמת, רמזי. כל כך בזמן. אנחנו לא נגיע בזמן, סליחה, גם מי ישמור על איתן? אנחנו. שישרה, אני אטפל בו. עם האוטו של אביחי תספיקו. מה עם האוטו של אביחי? שום דבר עם האוטו של אביחי. סליחה, אסתי, זאת שעה של פקקים. בשביל להגיע בזמן אנחנו צריכים למצוא נהג שודי משוגע שעולה לכביש ולא רואה בעיניי. והנה אתה לך ראשון! לאן אתה גם כן?